לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור. דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום אשר לא עלה עליה עול. השבוע הקרוב, בעזרת השם, יהיה יום ההילולה של הרב חיים הקדוש. הרב חיים הקדוש שואל, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. למה זאת חוקת התורה? אם אתה מדבר על דיני פרה אדומה, אז צריך לומר, זאת חוקת הפרה. כמו שאני אומר, זאת חוקת הפסח, כל בן אחר לא יאכל בו. מדבר על פסח. אבל למה אתה מדבר על זאת חוקת התורה? אתה מדבר על פרה ואתה אומר זאת חוקת התורה. אז אומר הרב חיים הקדוש דבר גדול. הרי הדין הוא, ככה נפסק להלכה, אדם כי ימות באוהל, דורשת הגמרא ביבמות, בדף סמך א', ועוד בכמה מקומות. אדם, אתם קרואים אדם, ואין אומות העולם קרואים אדם. אדם מתמא באוהל. גוי, אומר הרמב״ם, גם אם הוא נושא את המת, הוא לא מתמא. גוי לא שייך לו בכלל מושג של טומאה. גוי שהיה באוהל המת, נשא את המת, נגע במת, זה לא משנה מה. הוא לא מקבל טומאה. טומאת אוהל לא חלה על גוי. טומאה חלה רק על יהודי. הדבר שמבדיל, הדבר שמבדיל בין היהודי לבין הגוי, שבגלל שקיבלנו את, בגלל שדבר מסוים שיש, שייך אצלנו המושג של טומאה, זה רק בגלל שקיבלנו את ספר התורה. בגלל שקיבלנו את התורה, אז טומאת אוהל שייכת אצלנו, אצל עם ישראל, ולא אצל אומות העולם. אז ממילא, זאת חוקת התורה, זה הדבר הזה שכל מה שאני הולך לצוות אותך עכשיו, אומר לך שצריך לקחת לך פרה אדומה, ומי שנטמע באוהל צריך לעזות עליו מאפר פרה אדומה. למה זה שייך רק אצל עם ישראל? למה זה לא שייך אצל אומות העולם? זאת חוקת התורה, זה רק בגלל שקיבלתם את התורה. אדם שקיבל את התורה, אז שייך אצלו המושג של טומאה וטהרה. אבל אדם שלא שייך אצלו בכלל, לא קיבל את התורה, אז אין אצלו מושג של טומאה וטהרה. האור החיים הקדוש מביא את המשל הידוע. הוא אומר, זה כמו כלי מלא בדבש, וריקנו את הדבש, ריקנו את הכלי מהדבש, שפכו את הכל. אז תמיד הוא אומר, כשהכלי ריק, אז זה באים יתושים, באים נמלים, באים כל מיני רוצים להינק, רוצים לקחת את השאריות ממה שנשאר מהכלי. אבל אם היה כלי שהוא מלא באשפה, מלא בלא יודע מה, אז אין מה לקחת ממנו, הוא כולו גם ככה, עלה כולו כמשונים, כוסו פניו חרולים, לא, אין אצלו, אין מה לקחת ממנו. זאת אומרת שיהודי שכולו, הנשמה שלו היא נשמה גבוהה, כולו אחוז בקדושה, כשהוא נפטר, אז הכוחות, כוחות הטומאה, כוחות הרע, אז הם רוצים לינק ממה שנשאר. הגוף זה הבחינה של הכלי הריק, אז הכוחות האלו הם רוצים לינק. אז לכן שייך אצלו מושג של טומאה, כי הוא היה מלא בדבש, ועכשיו הוא התרוקן, אז רוצים לקחת משהו. אבל גוי, גם כשהוא היה מלא הוא ריק, במה הוא מלא? בשטויות. זה לא שייך מלא בכלל, אין אצלו כלום. אז מה לי ריק, מה לי כשהוא מת, מה לי כשהוא חי. וזה הינוח, זה אותו הדבר. אין מה לנק ממנו, אין מה לקחת ממנו. לכן אצל הגויים לא שייך בכלל מושג של טומאה וטהרה. לכן התורה כתבה, זאת חוקת התורה, ללמד אותך כל המושג של פרה אדומה, של טומאה וטהרה, זה רק בגלל זאת חוקת התורה. לדעת שהקדוש ברוך הוא רוממנו מכל לשון. היה הרב אליעזר בן דוד, שהוא היה אחד מהמייסדים, אפשר לומר, או היה יד ימינו של הרב פרדו, זכר צדיק לברכה, שהיה מייסד את הסמינר אור החיים בבני ברק. אז הוא סיפר שהוא נסע פעם באחת המדינות הרחוקות, אני לא זוכר איפה, נסע ברכבת, אומר שמולו התיישב גוי, ואומר שהגוי כל הזמן מסתכל עליו. כל הזמן הוא מסתכל עליו. לפחד, מה הוא כבר רוצה ממני? אז הוא אומר שהוא ניגש אליו בסוף הנסיעה, הוא אומר לו, נכון אתה יהודי? נכון? הוא אומר לו, כן. תגיד לי כבר מה אתה רוצה, הוא. אז הוא אומר לו, אתה יכול להגיד לי מה אתה חושב? אתם הרי העם של אלוקים, בטח אתם לא חושבים על שטויות, על מה שאתם רוצים. בטח אתם, אתה חושב בטח על דברים מרוממים, על דברים גבוהים. זה פעם ראשונה כנראה שלא שהוא ראה יהודי. אז הוא אומר, הוא לא גרה עין, הוא כל הזמן מסתכל ומסתכל. ככה הוא אומר, אתה יהודי נכון, אתה הבן של אלוקים, כאילו אתם עם יום אחד מאוד.
זאת חוקת התורה, קיבלנו את התורה, אנחנו גבוהים מהם. הם לא במושגים שלנו. זה לא כמו היום אנחנו רואים, באים נשיאים, באים ראשי ממשלות מחוץ לארץ, גויים, באים נפגשים פה עם אנשי ממשל, לוחצים ידיים, עושים תמונות, זה וזה, שר הפנים, שר הפנים, שר החוץ, שר החוץ. לא קרה זה לזה בכלל, זה לא, זה אין קרבה, זה עולמות מפרידים ביניהם. זה גוי וזה יהודי, זה בכלל לא אותו דבר, זה... מה אתה מדמה בכלל? זה אדם צריך לדעת, רוממנו מכל השוט. אבל היום חשבתי עוד דבר, אנחנו רואים שהיא גופה, דווקא התומעה, היא מגלה לנו עד כמה אנחנו רוממנו מכל לשון. זה מגלה לנו, זה יסוד ומוסר השכל גדול בשבילנו. בן אדם, כשאתה קורא את הפרשה, אתה קורא את שמע, בן אדם, עבר בטעות פעם, אפילו לא נכנס לבית שיש שם אוהל המת. הלך בדרך, היה חם, נכנס תחת איזה צל של אילן, רוצה קצת להינפש בקיץ, בשעות הצהריים ככה, פתאום עברה שם הלוויה. עברים עם המת, המת עבר תחת העץ, אז הוא גם כן נמצא באותו אוהל שהמת נמצא. המת נמצא, זהו. תספור עכשיו, תייצא מחוץ למחנה, תספור שבעה ימים, ביום השמין, ביום השלישי, ביום השביעי, אז הוא עלה מאפר פרה אדומה, אחר כך לקחו לתמם עפר שרפת החדת, תראה, יחד איתו היה עוד איזה פועל ערבי, הלך איתו ביחד, אתה רואה, הפועל הזה, וישב לבן למקומו, הולך כרגיל, חוזר לבית, לא צריך הזעה, לא צריך כלום, והוא צריך עכשיו הזעה, הוא אסור לו לאכול תרומה, אסור לו לאכול קורבנות, כלום אסור לו. תראה מה זה, מה זה, זו תורה וזו שכרה? הפוך, בגלל שזו תורה זו שכרה, כי בגלל שאתה קדוש, אז יש לך עכשיו איזה משהו שמגביל אותך. בן אדם שהוא כמו איזה בהמה, הוא כמו בעל חי, לא שייך אצלו מושג של קירוב ורחוק, הוא כל הזמן נמצא באותה דרגה. זה מצב של יהודי. יהודי, הרבה פעמים כתוב שהנביא שואל, ירמיהו שאל, למה דרך רשעים צלחה? למה דרך רשעים צלחה? למה הרשעים אתה רואה שהם מצליחים? ולפעמים בן אדם שהוא בעצמו כן משתדל, והוא כן שומר, אדם אתה רואה שמה שהוא עושה, קבל פה פנצ'ר, פה לא הולך, פה לא הולך, פה לא הולך. איך זה תראה? הוא לא שומר שבת, הוא לא שומר כלום, לא שומר כשרות, לא טהרה, הכל אצלו הולך חלק. אני, שאני משתדל, כל צעד שאני עושה, נתקרב לקדוש ברוך הוא, קבל עוד סתירה, עוד צלצול. איך זה? זו תורה וזו שכרה. וזו תורה וזו שכרה, תדע לך, שמה שאתה מקבל את הסתירות האלו, זה קירוב, זה לא ריחוק. למי עושים החייה? למת שמוצאים אותו מקירור, לחדר קירור, שם עושים החייה, שם אין מה לעשות בכלל. בן אדם שאין אצלו מושגים, שהוא לא בכלל אוחז, להתקרב, לא להתקרב, זה הקדוש ברוך הוא כאילו אומר, שמע, לבן אדם הזה לא שייך לעשות החייה. למה לתת לו צ'פחות? מגיע לו שכר, תן לו את מה שמגיע לו פה, תן לו עוד רכב, תן לו עוד זה, תן לו עוד זה. כך שילך לו הכל חלק. אתה, שאתה עושה רצון השם, ממך השם רוצה יותר, אז אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא יותר. וזה, חשבתי לעצמי היום, קרוב השם לנשברי לב, קרוב השם לנשברי לב. בן אדם לשבורי לב, בן אדם מגיע לקרבת השם רק מתוך זה שאין לו, רק מתוך שהוא שבור, שהוא מרגיש אין לי, הוא מרגיש את התלות שלו בקדוש ברוך הוא. קשה לבן אדם שיש לו, יש לו, יש לו הכל, כל מה שהוא רוצה יש לו, מה שהוא רוצה הוא יכול להשיג. קשה לו להרגיש תלות בקדוש ברוך הוא, קשה, אין מה לעשות, זה המציאות, קשה. ולכן עם ישראל, ככה רבנו בחיים מביא בסוף הפרשה, עם ישראל ידבר העם באלוקים ובמשה, למה העליתונו ממצרים, נפשנו קצה בלחם הקלוקל. מה קרה, למה נפשנו קצה בלחם הקלוקל? אומר רבנו בחיי, הם אומרים, תראו את אומות העולם, איש תחת גפנו, תחת תאנתו, יש לכל אחד, יש לו מעיינות, יש להם אוכל בשפע, למה אנחנו צריכים להתגלגל כאן? אתה לא נותן לי אפילו אוכל למחר, אסור להשאיר מן שיורד מהיום, תאכל היום, זהו, מה שישאר למחר יתליע. אז מה אני אעשה מחר? מה אני אעשה מחרותיים? זה בדיוק מה שהשם רוצה. הם לא רצו את זה. הם רצו, תן לי וזהו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הפוך, שבן אדם מקבל, היום אין לך. זהו, אכלת? עד מחר אתה דואג, מה יהיה מחר? אז תישן טוב, תיזהר, לישון במחשבות טובות, ת,
תקום בבוקר מוקדם, תתפלל, תפתח את הדלת, תראה את המן, ואולי לא, אז נמצא שכל הזמן אתה משעבד את הלב לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שאתה תולה את עצמך לקדוש ברוך הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא מחפש, הוא מחפש את הקשר איתנו. ואדם שיש לו איזה צרה, אני אמרתי לכם אולי, שאחי, שנה שעברה שיהיה בריא, נולד לו הבן, אחרי שנים שהוא מחיכה, אז הוא אמר, הוא דרש, הוא מאוד התרגש כמובן, לא היה מי שלא הזיל דמעות שם בברית. אז הוא אמר, היום במבט לאחור, כך הוא אמר, משפט, שאם הוא לא היה אומר אותו, לא יודע אם מישהו היה אומר, יכול לומר אותו, אבל ככה הוא אמר, שאם לא, היום במבט לאחור, כאילו אחרי כל השנים של הציפייה וההמתנה, היה שווה הכל רק בשביל הקשר שהשגנו עם הקדוש ברוך הוא, כאילו, זה הרי ימים ולילות של דמעות, וימים של ציפיות ואכזבות, וימים שאתה מרגיש שאתה כמו ספינה מתערפת בים, ואחרי הכל. אבל אתה יודע כמה קרבת השם השגתי בימים האלו? ואת הקרבת השם הזאת שהשגתי לא הייתי משיג לעולם אם לא היה חסר לי את מה שחסר לי. אז נכון, ברוך השם, ראינו בסופו של דבר ישועה. אבל תדע לך שדרך לישועה השגנו, השגנו עוד הרבה דברים מעבר לישועה. השגנו אני קרבת אלוקים, השגנו את קרבת השם. וזה האדם שהוא לפעמים מקבל איזה חוסר במשהו, חסר לי את זה וחסר לי את זה וחסר לי את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה שתתפלל אליו, את זה הוא רוצה. ברגע שבן אדם מתפלל, מדביק את עצמו, השגנו את המטרה, תקבל. סיפר איזה יהודי, שבוע להתפרסם, שהוא היה יהודי מבוסס, כלכלית, היה לו, תמיד אומר, לא היה מפנק את הילדים שלו, אבל מה שהילדים ביקשו, דברים שצריך, מהעולם לא ישיב פניהם רקב. תמיד היה נותן להם. אומר, וליום אחד הגיע, לא לעולם חוסן, והגלגל התחיל להתגלגל, והוא נופל, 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 נופל. אומר, עד שהוא הגיע ממש, הרום הוא חוסר קול, הוא לא יכול, הגיעו מים עד נפש. אומר, הגיע היום שהוא לא יכל לסבול, החליט שהוא הולך לכותל, לשפוך את הלב. נסע לכותל המערבי, אומר, והגעתי, ואני מסתפק. יש כל כך הרבה דברים שבן אדם יכול לקבל על עצמו חיזוק במשהו, קבל על עצמך איזה דבר, תחזק, תראה לקדוש ברוך הוא שאתה במסלול. הוא אומר, התחלתי לקרוא ספר תהילים, לקחתי ספר תהילים, ואני מתחיל לקרוא מילה במילה. וכמובן, שכשאתה מגיע לפסוקים שמדברים על כדיליטני וכל דלות ועניים ואביונים, אז אתה קורא את זה בכוונה יותר, אתה מזדהה עם זה, אתה מרגיש, הנה, זה מדבר אליי. הוא אומר, הגעתי פתאום לפרק ת', כתוב, כי לא לנצח ישכח אביון. הוא אומר, ואז אני שם לב, כי לא לנצח ישכח אביון, זה הראשי תיבות, גימטריה 91. כי לא לנצח, זה 80, ישכח 90, אביון, א', 91. אומר 91, זה גימטריה, אמן. כי לא לנצח ישכח אביון, גימטריה, אמן, 91. גם פי אלף, לא? של משהו שקשור לפרנסה, פותחת ידיך. בסדר, כן, של פרנסה, סמך אלף למד, כן, טוב. פותח את ידיך, ראשי תיבות. הוא אומר, זה תפס אותו, הוא אומר, תראה שבן אדם, כתוב, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. אדם ששומר אמנים, דורש את הגמרא, פותחים לו שער גן עדן. טוב, הוא אומר, המשיך, הגיע לפרק קופטט, כתוב, כי לא לנצח ישכח אביון. כי לא לנצח ישכח אביון. כי לא לנצח ישכח אביון. לא, נכון? זה מה שאמרתי? לא, זה מה שאמרתי, אז זה כתוב שמה. יש לך זה, בת עניים תבל גועד. לא, לא זה. מה הכוונה? מילת לא. חוזרת על... כי לא לנסח השכחה הביון, מילת לא חוזרת לתקועת עניים כבר לא. לא טוב. טוב, לא זוכר. מצא עוד איזה פסוק.
יעמוד לימין אביון, לא? כי יעמוד לימין אביון והושיע משבטי נפשו. כי יעמוד לימין... איפה זה? פסוק אחרון שלו. כי יעמוד לימין אביון והושיע. זה גם ראשי תיבות? 91. הראשי תיבות גימטריה 91. יפה מאוד. אז הוא אומר, תראה מה זה. שמה כי לא לנצח ישכח אביון. איך? גימטריה 91. כאן, כי יעמוד לימין אביון והושיע. יהיה לי ישועה. אז הוא אומר, הוא קיבל על עצמו חיזוק. ככה, תוך כדי שהוא קורא תהילים, קיבל על עצמו חיזוק, שהוא את כל הברכות שלו מברך, ושמישהו אחריו יענה אמן. הוא אומר, קיבל על עצמו חיזוק, חזר לבית, בדרך, שהוא חוזר מהכותל לבית, הוא מקבל טלפון מחבר, שנים הוא לא דיבר עם החבר הזה. ואז החבר הזה אומר לו, שהוא רוצה לפתוח איזה חנות, אבל הוא מחפש זכיין. אז הוא אומר לו, אני מוכן, אבל אין לי שקל. אין לי לקנות. אמר לו, אל תדאג, אני גם את זה אתן לך, תחזיר לי אחר כך. אומר, ופתחנו, ויש לי שני עסקים. יש לי את העסק הזה, ויש לי עוד עסק בבית, כולם יודעים. מברכות השחר עד ברכת המפיל, כולם מברכים ועונים אמן אחרי הברכות. עונים, מברכים, אומר, ותראה, העסק מניב רווחים, ויש, והכל הולך. קבלה טובה שאדם מקבל על עצמו. אדם רואה את ה... את החיסרון, לא כסתירה מצלצלת ואז הוא מחליט להתבחין למה זה ולמה זה ולמה זה, אלא בשביל לעשות ולהתקדם עוד צעד כלפי הקדוש ברוך הוא. אמרתי לכם שהיה יהודי אחד שאולי היה שומר תורה ומצוות, אבל אבא שלי, הכיר אותו בגלל שבשנה שהוא היה על אבא שלו, אותו יהודי, אז הוא היה בא לבית הכנסת, אני זוכר אותו, היה בא אומר קדיש, היה בא באזכרות, אבל סתם ככה הוא לא היה שומר תורה ומצוות. יום אחד, אז מור אבי פגש אותו, וראה שהוא ככה מדוכדך, עצוב. אז הוא שאל אותו מה קרה. אז הוא אמר לו שהשם ישמור גילו אצלו את המחלה. והוא לא היה מבוגר. אז אבא שלי דיבר איתו, אז אבא שלי אמר לו, תראה, אני לא יודע להבטיח הבטחות, אני לא יכול, אני לא... אבל ברור לי, ככה הוא אמר לו, ברור לי. אם אתה תקבל על עצמך שמירת שבת, ברור לי, אתה תראה ישוע. לא ייתכן, השבת תשמור עליך. לקראת שבת לכוון אליך, היא מקור הברכה, ואני אתפלל עליך, קבל על עצמך. אמר לי, הוא דיבר איתו ככה, נעמת נפשו, מאוד כאב, ואני מכיר את היהודי. אז אמר לו בסדר, בהתחלה אמר לו בסדר. הוא אמר לי, אחרי חודשיים הוא פגש אותו, אז הוא אמר לאבא שלי, אני לא יכול. ואחרי תקופה קצרה הוא נפטר. אמר, תראה, אדם יכול לקבל על עצמו, תקבל, נכון, זה קשה. תגיד, אני צריך לעשות פה דברים שהם למעלה מדרך הטבע. אתה תעשה דברים שהם למעלה מדרך הטבע, גם הקדוש ברוך הוא יתנהג איתך למעלה מדרך הטבע. יש מסלול, יש כביש עוקף. תעשה דברים, תראה. החזון איש, ככה מסופר, שבא אצלו פעם בחור, והיה צריך לשאול אותו על אם לעשות ניתוח מסוים לעצמו. בחור שהיה צריך לעבור ניתוח מסוים. אז החזון איש חשב, ואמר לו שכן, יעשה את הניתוח ויהיה בהצלחה. אחרי שהוא סיים לענות לו, אז הבחור התחיל לשאול את החזון איש, אומר לו שהוא רוצה לשאול אותו כמה שאלות בלימוד. אין משהו שמשמח את החזון איש יותר מאשר לימוד. אז הוא התחיל לדבר איתו, והחזון איש נהנה ממנו. הוא סיים לדבר איתו בלימוד, אז הבחור בא ללכת. החזון איש קרא לו. אז הוא אומר לו, בנוגע לניתוח, חשבתי עוד פעם, לא צריך שתעשה. זה יסתדר לבד. אז הוא אומר לו, הרב, איך? מהעיקר המייקה סבר ובסוף מה יזבר. מהעיקר היה לי 248 איברים עכשיו, מה? 249? אמר לו, לא, בהתחלה באת ושאלת בתור אדם רגיל. אז הבנתי, בתור אדם רגיל, באמת, אתה צריך לעשות את הניתוח. אבל עכשיו, מהדיבור איתך, אז הבנתי שאתה עמל בתורה. מי שעמל בתורה, אז יש עליו שמירה מיוחדת. אתה לא צריך, וככה היה באמת. אדם שעמל ולומד, זאת חוקת התורה, יש לו שמירה. אדם, הקדוש ברוך הוא רוצה את הקרבה איתנו. יש לנו קרבה איתו, הכל מסודר. אני אסיים רק בעוד שני דברים קטנים. רש"י מביא, זאת חוקת התורה, גזרה היא מלפניי. זה פירוש אחד, גזרה. אין לך רשות להרהר אחריה. בהמשך, רש"י מביא מיסודו של רבי משה הדרשן, שזה תבוא האם ותקנח צואת בנה. זאת אומרת שזה בא לכפר על מעשה העגל. המדרש מביא כאן, שכשהקדוש ברוך הוא הראה למשה דור דור ודורשיו, אז הוא הראה לו את רבי אליעזר,
רבי אליעזר היה יושב ודורש, ככה הקדוש ברוך הוא היה אומר בשמו של רבי אליעזר. אליעזר בני אומר, עגלה בת שנתה, פרה בת שתיים. בת כמה היום קוראים פרה? היום קרה פרה בת שתיים. זה מחלוקת במשנה, במסכת פרה, מחלוקת תנאים, זה גם גמרא במסכת ראש השנה בדף י'. מחלוקת תנאים, ממתי לקרוא לה פרה, אם בת שנתיים או בת שלוש. דעת רבי אליעזר, פרה בת שתיים. כתוב מסכת פרה ומסכת ראש השנה. כתוב שכשמשה רבנו שמע ככה, אז כתוב שאמר, משה אמר, ריבונו של עולם, יהי רצון שיהיה זה מחלציי. אני רוצה שרבי אליעזר יהיה מהנכדים, מהצאצאים שלי. זה מה שמשה רבנו התאווה. מה באמת, למה משה כתוב שהוא, והוא ראה את רבי עקיבא יושב ודורש תילי תילים של הלכות, לא כתוב שהוא אמר, אני רוצה שזה יהיה מהנכדים שלי. למה? על רבי אליעזר כתוב, הוא אמר, אני רוצה שזה יהיה מחלציי. הייתי פירוש מתוק מדבש שאומר אותו החתם סופר, גם הגאון ליטשבין אמר את זה, אני לא יודע אם הוא ראה את החתם סופר או לא, אבל ממש מתיקות התורה. הוא אומר, כתוב שמשה רבנו, הוא כל כך מסר את נפשו בשביל שהקדוש ברוך הוא יסלח לעם ישראל על מעשה העגל. אם יבוא מישהו ויגיד שעם ישראל לא עשה כלום במעשה העגל, אז זה משה רבנו ודאי שהוא ייקח אותו וינשק אותו. ודאי, אתה בקואליציה שלי, אתה אומר שעם ישראל לא חטאו במעשה העגל. משה אמר, מחני נא מספרך אשר כתבת. הוא הלך על כל הקופה. אין, רק תסלח להם. למה אמרו הגויים? עכשיו, רש"י כאן מביא על מצוות פרה אדומה, או גזירה היא מלפניו, שזה חוק, בלי טעם. למה ככה? אין שאלות. או, לפי הפירוש השני, תבוא האם ותקנח צועת בינה. אומרת, הפרה האדומה זה מחפר על מעשה העגל. הגמרא אומרת במסכת בכורות, פרה בת שנתיים לא יכולה להמליט. בת שלוש ומעלה תמליט, בת שנתיים היא לא תמליט. זאת אומרת עכשיו, אם אני אומר שהפרה היא בת שנתיים, זאת אומרת שהפרה היא חוקה בלי טעם. כי לא ייתכן להגיד שפרה אדומה זה תבוא היום ותקנח צועת בינה, היא בכלל לא יכולה להמליט. איך אתה אומר שזה בא לחפר על מעשה העגל? מוכרח לומר שרבי אליעזר אמר שפרה היא בת שנתיים, אז הוא סובר כמו הטעם הראשון שפרה זה חוקה, זה גזירה מלפניי. זה לא קשור למעשה העגל בכלל. כשמשה רבנו ראה, רב לזר אומר שפרה היא בת שנתיים ולא בת שלוש, זאת אומרת שזה לא על מעשה העגל. למה? כי באמת לא צריכים כפרה על מעשה העגל, כי הם לא חטאו. אז זה טוב, אני רוצה, אחד כזה אני רוצה, יהיה רצון שיהיה זה מחלציי. עוד דקדוק יפה שראיתי היום, אחרי שמרים הנביאה נפטרה. אז תראו, אני לא שמתי לב לזה על הדקדוק הזה. שאלתי היום בחור מהישיבה, אמרתי לו, איך זה? אז הוא באמת התפלה. תראו, מרים הנביאה נפטרה, ולא היה מים לעדה. אין מים, ויקהלו על משה ועל אהרון, וירא העם עם משה. למה הם רבים? מה הם רוצים? מים. כתוב, ולמה העליתונו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה? לא מקום זרע, וטענה, וגפן, ורימון, ומים מים לשתות. זאת אומרת, הם מדברים פה, הם הגדילו את הרשימה. לא חסר להם רק מים, חסר להם גם כן גפן, תאנה, רימון, זה לא מקום זרע. ויבוא משה ואהרון ויפלו על פניהם, וידבר השם אל משה, קח את המטה והקל את העדה, וידיברתם אל הסלע, וישקיטה את העדה ואת בעירם, לא משנה מה שעשו, ויח את הסלע במטה ופעמיים, ויצאו מים רבים, ותשת העדה ובעירם. רגע, ותאנה וגפן ורימון. אז מעיקר המי סבא, מה הם רצו בהתחלה? הם רצו רק מים, אז בשביל מה הם הכניסו גם גפן, תאנה ורימון? הם רצו גם גפן, תאנה ורימון, אז למה שהבאנו להם רק מים אז הם שתקו? זה יגדל את התאנה. אז ראיתי פירוש נפלא מאוד. הגמרא אומרת, במסכת סנהדרין, בדף י"ז עמוד ב', שיש 10 דברים שאם זה לא נמצא באותו מקום של הבן אדם, אז שלא יגור שם. הגמרא אומרת, תלמיד חכם לא יגור שם, כמו אם זה עיר שאין שם רופא. גם כן, שלא יגור שם. אחד מהדברים, הגמרא אומרת שם, רבי עקיבא אומר, שמקום שאין שם פירות, שלא יגור שם. למה? כי הפירות מאירים את העיניים, הם משובחים, אז זה טוב, זה מבריא את האדם. גם הגמרא במסכת עירובין אומרת שהירק זה מקום טוב. אם זה מקום שיש שם ירק, שבן אדם יגור שם. למה? כי זה נוח לאכילה, זה מאכל טוב, וזה זול. ככה בן אדם יכול להתקיים בצורה טובה. עכשיו הגמרא אומרת, המדרש מביא כאן בפרשה שלנו, היה איזה
היה איזה אחד בעל שחין שירד לרחוץ ונזדמן לו בעירה של מרים באותו מקום וכל הגוף שלו התרפא. הבאר של מרים, המים של מרים היה מאיר את העיניים, היה מבריא את הגוף. אז כשיש לך את הבאר של מרים, אז יש לך אמנם רק מים, אבל את מה שהפירות בדרך כלל עושים, שיש שומן בפירות, כמו שהגמרא אומרת בסנהדרין, וזה מבריא את האדם ומאיר את עיניו, מה שהיה פירות, כשיש לך את הבאר של מרים, אתה לא צריך כלום. יש לך את הבאר של מרים. אז הם בהתחלה באו למשה, אומרים לו, משה, אין מים, אבל עכשיו לא רק מים חסר. זה כאן לא מקום זרע, גפן, טענה, רימון, כל הפירות שאנחנו צריכים אותם בשביל בריאות הגוף, אין אותם. אז פה חסר אמנם מים, אבל חסר עוד כמה דברים ברשימה. אז מה אנחנו עושים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח את הסלע ודיברתם, תדבר על הסלע ויצאו מים רבים. כשיצאו מים רבים, חזר להם בחזרה באר של מרים. זה היה אותה מעלה של באר מרים. אז במים האלה הם החזירו להם גם את מה שהם היו צריכים בגפן, הטענה והרימון. לכן הם בזה הם שתקו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חמינא אמר הקשה אומר, תודה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל ולעולם בעולם תורה ומצוות שנאמר ה' חפץ למען צדקו, דין תורה ויאדיר. אמן.